כל אחד ואחת מאיתנו נזקק מדי פעם לבדיקות רפואיות שכרוכות בצילומי רנטגן, MRI, אולטרסאונד, CT, ממוגרפיה. חשבתם פעם מי המומחים שמבצעים את הבדיקות האלו ואיך הם הגיעו לתפקיד הזה? התשובה, דרך לימודי תואר ראשון באוניברסיטת בר אילן, דימות רפואי, העיניים של הרפואה. אוניברסיטת בר אילן מובילה זה שנים רבות את תחום לימודי הדימות הרפואי לתואר ראשון, המאפשר לבוגרים ולבוגרות לרכוש מקצוע טכנולוגי מבוקש מאוד. הרדיולוגים בשיבא משקיעים שעות רבות כל שנה בחינוך דור העתיד של הדימותנים בישראל ובשיבא. כיום אין שום מקצוע בעולם הרפואה שיכול להתקיים ללא דימות. את הידע התיאורטי לצורך עיסוק במקצוע המרתק הזה לומדים באוניברסיטת בר אילן, ואת ההכשרה המקצועית מקבלים בבית הספר לרנטגנאות ודימות במרכז הרפואי שיבא. הסטודנטים מבר אילן שמגיעים אלינו לומדים כיצד לבצע ולנהל בדיקות רנטגן, MRI, CT, אולטרסאונד ועוד, בעזרת סימולציות רפואיות ויישומן בשדה הקליני, כל זאת על ידי המומחים הטובים ביותר בישראל. אחד הדברים שאני אוהבת בתוכנית זה השילוב בין לימודים מעשיים במרכז הרפואי שיבא, במקביל ללימודים התיאורטיים באוניברסיטת בר אילן. אנחנו לומדים ומתנסים בציוד הכי חדשני, נהנים מהרמה הלימודית הגבוהה, והקרבה לאוניברסיטת בר אילן מנצחת. אני יכול להעיד על כך שהשילוב של בית הספר לדימות בשיבא ואוניברסיטת בר אילן יחדיו מכינים את הסטודנטים בצורה הטובה ביותר לתפקיד. בנוסף, כמעסיק, אני מקבל את בוגרי המסלול כדימותנים בשיבא כשהם מוכנים יותר לאתגרים המקצועיים העתידיים. הבוגרים שלנו מקבלים הכשרה מקצועית ברמה הגבוהה ביותר במרכז הרפואי שיבא ומבוקשים מאוד בכל המוסדות הרפואיים. הרנטגנאים יכולים להשתלב במרכזים רפואיים, במרפאות השונות, בחברות הייטק שמתעסקות בתחום של בינה מלאכותית ובמחקר. חבר'ה, תקשיבו טוב, בואו אלינו, כדאי לכם. רוצים לפתח קריירה מרתקת בתחום מבוקש? אני מזמינה אתכם להיות איתנו בקשר.